למסעי בני ישראל, שיצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי אדוני, ואלה מסעיהם למוצאיהם, ויסעו מרעמסס בחודש הראשון בחמישה עשר יום לחודש הראשון ממחרת הפסח, יצאו בני ישראל ביד רמה לעיני כל מצרים, ומצרים מקברים את אשר היכה אדוני בהם כל בכור, ובלוהם עשה אדוני שפטים. ויסעו בני ישראל מרעמסס ויחנו בסוכות, ויסעו מסוכות ויחנו, ואתם אשר בקצה המדבר, ויסעו מאתם וישוב על פי החירות אשר על פני בעל צפון, ויחנו לפני מגדול, ויסעו מפני החירות ויעברו בתוך הים המדבר, וילכו דרך שלושת ימים במדבר אתם, ויחנו במרה, ויסעו ממרה ויבואו אלימה, ובאלים שתם עשרה עינות מים ושבעים תמרים, ויחנו שם, ויסעו מאלים ויחנו על ים סוף, ויסעו מים סוף ויחנו במדבר סין, ויסעו ממדבר סין ויחנו בדופקה, ויסעו מדופקה ויחנו באלוש, ויסעו מאלוש ויחנו ברפידים, ולא היה שם מים לעם לשתות, ויסעו מרפידים ויחנו במדבר סיני, ויסעו ממדבר סיני ויחנו בקברות התאווה, ויסעו מקברות התאווה ויחנו בחצרות, ויסעו מחצרות ויחנו ברתמה, ויסעו מרתמה ויחנו ברימון פרץ, ויסעו מרימון פרץ ויחנו בלבנה, ויסעו מלבנה ויחנו בריסה, ויסעו מריסה ויחנו בקהלתה, ויסעו מקהלתה ויחנו בהר שפר, ויסעו מהר שפר ויחנו בחרדה, ויסעו מחרדה ויחנו במקהלות, ויסעו ממקהלות ויחנו בתחת, ויסעו מתחת ויחנו בתרח, ויסעו מתרח ויחנו במתקע, ויסעו ממתקע ויחנו בחשמונה, ויסעו מחשמונה ויחנו במוסרות, ויסעו ממוסרות ויחנו בבני יעקן, ויסעו מבני יעקן ויחנו בחור הגדגד, ויסעו מחור הגדגד ויחנו ביוטבתה, ויסעו מיוטבתה ויחנו בעברונה, ויסעו מעברונה ויחנו בעציון גבר, ויסעו מעציון גבר ויחנו במדבר צין הקדש, ויסעו מקדש ויחנו בהור ההר בקצה ארץ אדום, ויעל אהרון הכהן אל הור ההר על פי אדוני, וימות שם בשנת ה-40 לצאת בני ישראל מארץ מצרים בחודש החמישי באחד לחודש, ואהרון בן 23 ומעט שנה במותו בהור ההר, וישמע הכנעני מלך ערד, והוא יושב בנגב בארץ כנען, בבוא בני ישראל, ויסעו מהור ההר ויחנו בצלמונה, ויסעו מצלמונה ויחנו בפונון, ויסעו מפונון ויחנו באובות, ויסעו מאובות ויחנו בעיי העברים בגבול מואב, ויסעו מעיים ויחנו בדיבון גד, ויסעו מדיבון גד ויחנו באלמון דבלתיימה, ויסעו מאלמון דבלתיימה ויחנו בהרי העברים לפני נבו, ויסעו מהרי העברים ויחנו בערבות מואב על ירדן יריחו, ויחנו על הירדן מבית הישימות עד אבל השיטים בערבות מואב.